אז באמת תודה לארבעת המומחים. המטרה הייתה בעצם שנבחין בשוני של כל הקהילות, ועם זאת אנחנו תמיד נזכור כי הכאב והמצוקה מאפיינים את כולם. ולנו כאנשי חינוך יש הרבה מקום בייצוג ותמיכה. אני לסיום, לפני שאני אזמין את איריס, ואחר כך נראה אם יש לנו זמן לשאלות, רק שיר קצר, אני חושבת שמביא את הכל ולכל הקהילות שהוא מתאים. אם תפגוש אדם שבור, שב איתו. על סף השבר הארור, אל תנסה לתקן, אל תרצה שום דבר. ביראה ובאהבת הזולת, שב איתו, שלא יהיה שם לבד. וזה המקום של כולנו, כאנשי חינוך. תודה ואיריס. שומרי הסף, זה אנחנו ב-60 שניות עכשיו, איריס תדבר יותר מעשי, מה זה שומרי הסף, תודה. בזמן של סנת בבוקר דיברנו על מי שנמצא כאן כאמיס, כאן ובזום, מי שנשאר עד הצהריים, או השעה הזאת, הוא אמיץ עוד יותר. כן, אז הוזכר אחר כך, אז אחר כך תהיינה סדנאות כאן במכללה לעיבוד החוויה, אנחנו מזמינים גם את הצופים בזום להישאר מחוברים בזום, אנחנו נחלק אתכם לחדרים, אני מדברת לחברינו שמקשיבים כל היום הזה איתנו, ואז אנחנו נקיים גם סדנאות בזום, זאת אומרת, יהיו גם סדנאות כאן במכללה, וגם סדנאות בזום. מי שלא מכיר אותי, שמי איריס, אני מרכזת את התחום של סיוע ותמיכה רגשית במרכז קשת, מרכז קשת הוא מרכז תמיכה לסטודנטים כאן במכללה, ובזמן הקרוב, בדקות הקרובות שאוסנת ככה ישירה לי, אני מבקשת ככה להציג מה אנחנו כאן באורנים עושים בנושא של מניעת אובדנות. אז קודם כל, מה הניע אותנו? מה הביא אותנו בכלל לחשוב בשנים האחרונות על הצורך לעבוד בצורה יותר מסודרת ויותר ממוסדת בתחום של מניעת אובדנות? אז עלו כאן בהקשרים שונים הנושאים של גורמי סיכון, אז ההבנה שלנו שאורך החיים הסטודנטיאלי הוא עלול להאיץ גורמי סיכון לאובדנות. אנחנו מדברים גם, מוסיפים גם אי יציבות כלכלית ותעסוקתית, אירועי חיים מלחיצים וחשש מכישלון בלימודים ולחצים חברתיים. אנחנו רואים סטודנטים שכל עולמם זה לבוא ולהצליח, יש להם תוכנית תואר ראשון, תואר שני, והלחץ עולה והחשש מהכישלון מדרבן. בנוסף, בכל שנה אנחנו מתמודדים עם חשש ודאגה לסטודנטים שמשתפים בחוויות אובדניות או הסובבים אותם, חברים ומרצים מדווחים אלינו שהם דואגים לסטודנטים. אנחנו גם לצערנו הרב חווינו במכללה אירועי אובדנות במהלך השנים. בכל אירוע הייתה התגייסות מאוד מאוד מרשימה ומחויבת של אנשי צוות מתוך המכללה, אבל הבנו שאנחנו צריכים לעשות איזשהו, לבנות מענה סדור לצרכים שעולים מתוך השטח. מה אנחנו יכולים לעשות, למנוע ולסייע את המעשה האובדני הבא. אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להשתמש בעצם בידע שהצטבר לנו ממקרה למקרה, על מנת לייעל בעצם את ההתמודדות שלנו. מה הנחה אותנו? אלה עקרונות הנחו אותנו, ובואנו ככה לחשוב על המערך או המענה שאנחנו נותנים בנושא של מניעת אובדנות. עם משקפיים, לא עובד בלי גם. אז העקרונות שהנחו אותנו ועדיין ממשיכים להנחות אותנו, היא הבנה שאנחנו קהילה. אורנים היא קהילה, הסטודנטים, אנשי הצוות, אנחנו ביחד, סגל אקדמי, סגל מנהלי, אנחנו קהילה, וכקהילה יש לנו כוח. אנחנו יכולים להשפיע על אנשים שנמצאים בתוכנו ונמצאים במצוקה, אנחנו יכולים לסייע להם, ויש לנו גם מחויבות לסייע להם, אנחנו ערבים זה לזה.
אנחנו רואים זה את זה במכללה כמעט על בסיס יומיומי, בסדנאות, בכיתות, במסדרונות, על הדשא, בקפיטריה, אנחנו פוגשים זה את זה, אנחנו חווים ביחד חוויות משמעותיות, חוויות לימודיות, אנחנו אחראים אחד לשני. והדבר שככה עומד לנגד עינינו, שאנחנו כאן מכללה להוראה, אתם, אנשי, הסטודנטים שלנו היום, הם אנשי החינוך של מחר, ולכן חשוב לנו מאוד להכשיר את הסטודנטים שלנו, להתמודד, להעלות את המודעות ולהתמודד עם הנושא של אובדנות. לכן בעצם אנחנו בעצם ביססנו שני מסלולי פעולה, גם הנושא של מניעה והסברה וגם הנושא של התערבות בשעת חירום. אני ככה אפרט מה קורה ככה בכל מסלול. אז בנושא של מניעה והסברה, אנחנו מדברים על סדנאות שומרי סף, הנושא הזה עבר ככה כחוט השני בדברים של הדוברים השונים. אז קצת מה זה הסדנאות של שומרי סף? אז מטרות הסדנה זה קיום שיח פתוח בנושא אובדנות, העלאת המודעות למנוע אובדנות, זיהוי סימנים ומצוקה אובדנית, והיכרות עם צעדי עזרה ראשוניים. הסדנות שומרי סף הן כלי מקובל ומתוקף בקרב אנשי מקצוע להכשרת משתתפים להשפיע נקודתית על אדם הנמצא במצוקה בסכנה אובדנית, כאשר עולה דאגה. הדמויות האלה יכולות לסייע בחיבורים המתאימים ולהוות עבור האדם מקור תמיכה. בסדנאות אנחנו מעלים את המודעות לזיהוי מצבי מצוקה והגשת הסיוע. בכל שנה אנחנו מכשירים משהו כמו 10 סטודנטים, אנחנו ממש בוחרים סטודנטים שמגלים עניין, סטודנטים, הרבה מהחוג של חכ"ק ומחוגים נוספים, שהם מגלים איזושהי התעניינות בתחום הזה ונכונות להתמודד ולקדם את הנושא הזה ביחד במכללה. אנחנו מכשירים בתהליך של 4 מפגשים, אנחנו מלמדים את הסטודנטים להעביר את הסדנאות האלה בכל כיתה. הנהלת תורנים קיבלה החלטה מאוד אמיצה בעיניי להקדיש שיעור בשבוע לכל הסטודנטים, שיעור בשנה לכל הסטודנטים בנושא הכשרת שומרי סף, מתוך כוונה להכשיר את כולנו, את כל הסטודנטים, להיות בעצם שומרי סף. אנחנו מעבירים את הסטודנט, את ההכשרות האלה גם לסטודנטים וגם לסגלים, סגל אקדמי וסגל מנהלי. שנה שעברה עם אתגר הקורונה אנחנו העברנו כ-30 סדנאות במכללה. בנוסף אנחנו גם מאפשרים למרצים שבעצם רוצים להרחיב את הנושא הזה בקורסים שלהם, לקבל הרצאות שמוזמנות לתוך הקורסים. פעולה נוספת שאנחנו עושים זה ארגון של כנסים. אנחנו כאן בכנס השני, שנה שעברה ארגנו כנס בזום, השנה אנחנו בכנס היברידי. בכלל כשיצאנו לדרך אנחנו קיימנו מעגל מאוד מאוד גדול ומרשים, הזמנו פשוט אנשים מתוך אורנים שהם בעלי עניין בתחום של מניעת אובדנות, הזמנו אותם בעצם לאיזשהו תהליך של חשיבה משותפת, צירפנו גורמים רלוונטיים בקהילה, גם השירותים מהשירותים האזרחיים, ערן, בשביל החיים, וגם גורמים כמו נציגות של משטרה, עמותות נוספות, ובעצם ישבנו ועשינו איזושהי חשיבה משותפת לאן אנחנו רוצים, לאן אנחנו יכולים להמשיך הלאה בשביל לקדם את הנושא של מניעת אובדנות בתוך מכללת אורנים. בנוסף, באתר אורנים, גם בדף הראשי וגם בדף הדיקנט, נמצא מידע אודות מניעת אובדנות, טלפונים, למי לפנות, בכוונה להנגיש את הנושא הזה, גם את הנושא וגם את האפשרות להגיע ולקבל עזרה לסטודנטים. בנוסף יש גם פוסטרים שמפוזרים ברחבי המכללה, יש כאן גם דוגמאות מחוץ למכללה. אוקיי, הגענו לחלק השני, למסלול השני שלנו, בעצם זה התערבות בשעת חירום. מה אנחנו עושים בעצם, איך אנחנו מנהלים אירועי חירום בתוך המכללה. אז אנחנו מדברים על אפשרות לאתר ולזהות מקרים של סיכון ולהגיע אליהם כמה שיותר מהר ולהשתדל ככה לא לפספס. האפשרות לתת ליווי אישי לצמצום הסיכון מרגע פתיחת האירוע ועד הסיום שלו, אני תכף אדבר איך אנחנו עושים את זה,
ואיך אנחנו בעצם מפנים לגורמי סיוע נוספים בקהילה. זאת אומרת, המטרה העיקרית שלנו היא קודם כל לזהות, לתת מענה מיידי ומהיר, ואז להפנות הלאה לגורמים מסייעים, או בקהילה בחוץ, יש לנו גם גורמים מסייעים כאן בתוך המכללה. אז ככה, איזה מקרה אנחנו נגדיר בעצם כמקרה שהוא מופנה למערך החירום שלנו? זה מקרים שיש חשש ואיום מיידי לפגיעה עצמית. אנחנו מגדירים מקרה חירום אישי, מצבים שקיים סיכון אישי מיידי, ויש צורך בהתערבות ללא דיחוי למניעת פגיעה ונזקים. סנת, כמה זמן יש לו? התשובה לא נכונה. רגע, אז אני תחזור על מה אני מדולגת. אוקיי. אז זה בעצם תרשים הזרימה שלנו, ואיך אנחנו פועלים במערך החירום. אז מי יוזם הפנייה? איך מגיעות אלינו פניות בעצם? פניות מגיעות אלינו, פנייה עצמית, ככל שאנחנו יותר ויותר מעורבים, והנושא הזה יותר ויותר מדובר, מגיעות אלינו פניות ישירות לסגלים, לסגל האקדמי, לסגל המנהלי, לדיקנת, למרכז קשת, למרכז התמיכה. מרצים, אני חושבת שגם מלכתחילה ערניים, אנחנו בסך הכל מכללה לחינוך, המרצים ערניים, והמרצים גם לומדים לזהות יותר ויותר סימני סיכון ומפנים אלינו. הדיקנים, ראשי חוגים, סגל מנהלי, צוות הביטחון לא פחות חשוב, נתקלים, רואים את הסטודנטים בכניסה, ביציאה, ערים למה שקורה במעונות, גם הם מפנים, צוות המעונות כמובן, ותומכות מרכז קשת שנמצאות בקשר ישיר עם סטודנטים, בעצם כל אדם שנמצא ברחבי המכללה, גם במסגרת הכשרת שומרי סף, וגם בערנות הבופק הטבעית, מפנה אלינו ואנחנו יוזמים איזושהי פעילות. אוקיי. אז למי מועבר את הפניות? ברגע שיש לנו כבר פנייה, מה קורה ברגע הזה? הפניות מועברות, יש לנו בעצם שתי אפשרויות, לדיקנית לסטודנטים או למנהלת מרכז קשת. בהדרן, אם הן לא נמצאות, מפנים את זה לאנשי צוות נוספים, ואז בדרך כלל הגיע או לאורן או אליי, או אנשים נוספים שהם קשובים וככה נענים. בכל אירוע שמגיע אלינו אנחנו בעצם ממנים מנהל אירוע. אנחנו מחליטים מי יהיה מנהל האירוע. זו צריכה להיות החלטה מאוד מאוד מהירה ובזמן האפס. אנחנו צריכים להחליט, אוקיי, מי מנהל את האירוע? זה יכול להיות מי שמכיר את הסטודנט יותר טוב. לפעמים יש עניינים טכניים, מי זמין, מי נמצא. במכללה, מי יכול לקחת על עצמו, מי מקושר אולי יותר, אנחנו ממש עושים ממש התייעצות מאוד מאוד מהירה, מחליטים מי מנהל את האירוע. מנהל האירוע מתחיל בעצם לברר מה הסיפור, מה אנחנו יודעים, מה הרקע, מי יכול עוד לעזור, מי עוד מרצים בחוגים שונים, יכול ככה, אולי יש איזשהו מרצה שנמצא בקשר טוב עם הסטודנט בחוג, מעגל החברים, אנחנו הרבה מאוד משתמשים ונעזרים גם בסטודנטים שעברו כבר את ההכשרות שלנו, שלמדו להעביר הכשרות של שומרי סף, אנחנו נעזרים בהם כי הם הרבה יותר מיומנים, ולעזור לנו לפנות לסטודנטים, ולפעמים זה מעגלי חברים קרובים. אנחנו נסים מאוד מהר לחשוב ולהעריך מה רמת הסיכון, מה התגובה הראשונית המהירה שאנחנו עושים. רמת הסיכון תקבע בעצם את מהלך ההתערבות שלנו. אם יש סיכון מיידי, אנחנו יכולים גם לקרוא לגורמי הצלה, זה מה שאנחנו חייבים לעשות כדי למנוע את הסכנה האובדנית מיד, או נעזור ונלווה סטודנט להגיע למענה טיפולי מהיר ודחוף, ואם רמת הסיכון מאפשרת לנו, אנחנו מתחילים לבנות איזשהו מענה יותר מותאם, יצירת קשר עם הסטודנט, פנייה למעגל חברים, וממש מנסים לכל מקרה לנתח איזה פעולות יכולות להיות על מנת להפחית את הסיכון האובדני.
מנהל בו, בזמן זה במקביל, מנהל מערך, מנהל האירוע, פותח קבוצת וואטסאפ. אנחנו מצאנו שקבוצת וואטסאפ זה הדרך היעילה, המהירה, לאסוף אינפורמציה, להתנהל איתה, אנחנו אוספים את המידע בתוך קבוצת הוואטסאפ. קבוצת הוואטסאפ חברים רק האנשים המאוד מאוד קרובים, שיש להם נגיעה לאותו מקרה ספציפי, ואנחנו במקביל בשעות הקרובות מקיימים הערכת מצב וקביעת מה הפעולות הנדרשות לעשות לקדם. בעצם אירוע כזה יכול להיות בין כמה שעות לבין כמה ימים. אנחנו השאיפה שלנו את אירוע החירום לסגור, כשאנחנו יודעים שאנחנו מעבירים את המקל הלאה לגורמי טיפול מוסמכים. אז אנחנו נותנים איזשהו מענה בחירום מהיר, ומשם מפנים הלאה, ואנחנו יודעים שלסטודנט יש את המעטפת שהוא זקוק לה. סוף כל אירוע אנחנו שואפים לעשות תהליך של הסקת מסקנות, עיבוד המידע וגם עיבוד החוויות שלנו, גם מה עבר עלינו בתוך התהליך הזה, כדי שאנחנו נוכל להתפנות למקרה הבא. זה ככה מערך החירום. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה, אנחנו אומרים, גם בהתמודדות לאדם עם אובדני, אנחנו אומרים לו, אתה לא לבד, גם אנחנו לא לבד, גם אנחנו לא עובדים לבד, אנחנו עובדים עם גופים שעזרו לנו בתחילת הדרך, זה היה חברים טובים מסמינר לוינסקי ומהאקדמית יפו, ויפו תל אביב ומרופין, הצטרפו אלינו משרד החינוך, ומשרד הבריאות שנמצאים כאן מהתוכנית הלאומית למניעת אובדנות. הליווי הוא כל כך חשוב גם בהיבט של איסוף ידע וגם בתמיכה. כמות הטלפונים והתמיכה והעידוד שאנחנו מקבלים אחרי אירוע לצערי קשה שעברנו, היא עוזרת לנו לאסוף כוחות ולהמשיך הלאה בעשייה הזו. הנושא של השדולה שסמי הזכיר הוא מאוד מאוד משמעותי, אנחנו הבנו שאנחנו חייבים יחד עם מכללות אחרות ואוניברסיטאות אחרות לדחוף ולקדם את הנושא הזה בכלל בהשכלה הגבוהה. זה נשמע שעכשיו אנחנו קצת יותר יודעים מה לעשות, אבל יש לנו עוד אתגרים רבים לפנינו. יש לנו שאלה, איך אנחנו מוודאים ליווי ותמיכה לאורך זמן, עד כמה אנחנו עושים את המעקב, מי הגורמים שאיתם אנחנו נמצאים בקשר. אני חושבת שאחד התסכולים שאנחנו נתקלים בהם, אני באופן אישי, התחושה היא שהצורך הוא צורך של 24/7, אבל אנחנו לא ערוכים למענה של 24/7. איך אנחנו יוצרים קשר ומפנים, אין לי את הכלים, אבל הטלפונים יכולים להיות ביום חמישי, ב-8 בערב, שכבר רוצים לסיים את השבוע. ואז קורה משהו, ואז יש התגייסות, ואני חייבת להגיד שיש התגייסות מאוד, היא מאפשרת לכולנו לפעמים בכמה מילות טקסט, או פשוט לתאם בינינו מה אנחנו עושים. הנושא כמובן של תקציב הוא תמיד אתגר, הוא אתגר גם כי אחד מתקציבים של משאבי אנוש בכלל לטפל ולקדם את הנושא, וגם פעולות של מניעה, הסברה, לדחוף אותם, והצורך כל הזמן להעמיק ולהרחיב את הנושא, את המודעות ואת הידע בתחום של מניעת אובדנות. אני כבר מסיימת. פירטתי ככה למודל שאנחנו עובדים לפיו, אבל הוא אפילו לא מדייק, הוא לא מתאר בסוף את מה שאנחנו עושים. אני חושבת שהמודל הוא חשוב, אבל חשובים יותר השותפים לדרך, ואי אפשר לייצג את זה בדיוק במודל. אפשר להגיד, דיקנת מרכז קשר, סגל אקדמי, אבל בסוף יש אנשים עם מחויבות מאוד מאוד גבוהה לעשייה. אנשים אני כוללת גם סטודנטים מרניים ששמים לב ולא משחררים ומגיעים פניות ואומרים, אז מה עשיתם? אני יכולה להגיד מה עשיתם, ואם צריך לעזור לממן טיפול, אנחנו נעזור לממן טיפול. רק תוודאו שסטודנט מקבל עזרה. וזה נמצא כאן בקרב הסטודנטים שלנו. אז מבחינתי זה הזדמנות להגיד תודה. תודה גם לשותפים לדרך, אבל גם תודה בתוך המכללה. אני חושבת שאי אפשר לעבור את הלימוד שלכם.